נכון, יש לנו את השבע, שזה שבע מידות, לא טובות, שבהם היה שבירה. ובהם היה מה שנקרא עולם התור, שם פועל עולם התור, זה אנחנו מתקנים, שם השבירה, שם המחלוקת, שם כל מה שאנחנו צריכים לתקן. ושבעים זה כמו שכל אחד כלול מעשר. ויותר מזה אומר, כמו שכל אחד כלול ממאה, שזה עשר פעמים עשר, שזה 700. ושהכל מצטרף ביחד, זה 770. וזה בקדושה. וזה קשור בסופו של דבר לאי אחרונה של שם הוויה, שזה העולם הזה. תראו איך זה מתחבר למה שקורה היום. שזה אבא של הרבי אמר, שיש את המלכות של הקדושה, הוא כותב את זה בהערות שלו, לש"ס, נגיטין, ויש את המלכות של הסיטרא אחרא. ואיפה המלכות של הסיטרא אחרא? הוא אומר זה בעזה. בעזה? בעזה. בלקוטי לוי יצחק. הוא גם אפילו אומר, תראו איך זה קשור ל-770. הוא אומר, העין של עזה זה ה-70. זה ה-70 שרים. והזין זה ה-7 מידות שמקבלים. וההי זה היה האחרונה של שם הוויה. שזה המלכות בסדרה אחת, זה המילה עזה. למה זה ההי? למה זה ההי? זה ההי האחרונה של שם הוויה. זאת אומרת, המלכות בסדרה אחת. אז צריכים להתעודד ויש לקוות ולצפות שמה שהחורבן שם זה באמת האות ש... הגיע הזמן להגיע לארץ הקודש. הוא גם אומר שם שמי האחרון שעשה באמת ככה בלגן גדול בעזה זה שמשון. שמשון נלחם בעזה נגד הפלישתים, ושמשון רומז על שמו של השם, כי שמש הוויה. שמש, הוא נקרא שמשון, שמש הוויה, שמש הוא מגן, הוויה אלוקים. אז אומר שם ששמשון רצה לגלות את שם הוויה שם במלכות דסיטרא אחרא. כן, התחתן גם בנוכרית, יש שם, הוא מסביר את זה באותיות של קבלה. ומעניין שבפסוק שהוא מתנקם בהם, אז הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה לו נקמה מאחת משתי עיניים, עין אחת. ורש"י על הפסוק אומר, הנקמה לעין השנייה זה בימי המשיח. זה נקמה ב... הוא מבקש נקמה מעין אחת, הוא אומר, העין השנייה זה יהיה בימי המשיח. מספר שבע קשור עם מציאות של העולם, שנברא בשבעה ימים, שבעת ימי הבניין, שבע מידות, וקשור עם הבירור של העולם על ידי עבודתם של ישראל, שנחלקים לשבע סוגים, שבע מדרגות בעבודת השם, שבע מידות, שבע קני המנורה. ועל פי זה השלמות של מספר 7, 770 מורה על השלמות של עבודתם של ישראל בבירור העולם על ידי מעשינו ובעבודתנו כל זמן משך הגלות, שאז נגלים מן הגלות וחוזרים ובאים לארץ ישראל. הנה שיהיה הבירור של 7 המידות השלם, זה יהיה הזמן, מה שהרבי הריץ חשב אז, אולי עכשיו הזמן לחזור, אז צריך לדעת שהבירור של 7 המידות, שהוא יהיה שלם, 770, זה יהיה האות לחזור לארץ הקודש. בשביל להעלות את כל 7 המידות, היה צריך לרדת למקום כזה שהאור של מתן תורה לא השפיע שם. וכשמעלים עם המקום הזה, אז כל המידות ביחד מתעלות. וזו הכוונה בלהגיע לחצי כדור התחתון ל-770. ויש לומר שבשלמות המספר 7, 770, נרמזת גם שלמות עבודתו של רבנו במשך כל ימי חייו. שזה 7 עשיריות, הוא מדגיש עד כמה שזה מדויק, שהרבי הריץ חי 70 שנה בעולם הזה. שזה 7 עשיריות. 70 שנה, מתרמ"ם עד תש"י, ועד לגמר ושלמות עבודתו בעשור השביעי, בחצי כדור התחתון, זה 10 שנים האחרונות, מהבית שמספרו 770, כולל גם המשך העבודה בשנים של אחרי זה, על ידי דור השביעי. זה לא סתם שאנחנו דור השביעי שמתקן את 7 מידות, שקשור ל-770, שמתקן את המלכות בסתרה אחת. כל השביעים חביבים, שעל ידי זה נעשה את השלמות של מעשינו ועבודתנו כל זמן משך הגלות בכל 7 הארצות שבעולם, ותכף ומיד יוסיף אדנות שנית ידו, ואסף נדחי ישראל על ידי זה שפרצת בגימטריה 770. פרצת עליך פרץ, עלה הפורץ לפני. זה היה לא סתם, זה היה בסעיף זין של ה... גם אפשר לדייק, זה היה בסעיף מספר 7 של הבית רבנו שבמובילה. רואים שהדיוק מאוד גדול, אפשר לדייק כמו שהרבי אומר, אפשר לדייק בכל דבר, במספר של הבית, אפשר לדייק בכל אות וקוץ בדבר המלכות של הרבי, זה מוגה בתכלית, זה פשוט מדהים שכל פעם לומדים את זה יותר לעמוק, רואים עוד כמה זה מדויק וכמה זה עמוק וכמה זה נכון.